להיות דרמה תקופתית. השחקנים הכי טובים בארץ. יום ראשון, הכל הולך טוב. מרגש, מרגש. יש לנו שחקנית חדשה שקוראים לה סואל. היי. סדרה, משפחה ספניולית בירושלים. משפחה שרובצת עליה כללה בכל מה שקשור לאהבה ולבני זוג. זה קצת מרגש. תקשיבו, הפקה פסיכית. עוזר! עוזר! רגע, נו, נו. רוצים לתת את הצצה? בוא. מטורפת. מחתרות, האצל הבריטים, הטורקים. תולדותיה של מדינה וההיסטוריה הזאת רלוונטית עד לימינו היום. חלקה במה הסתבכת? אתה יודע מה כולם אומרים עליי? שאני הבחורה הכי יפה בירושלים. אני יודע. מה שכולם אומרים את זה, או שאני הבחורה הכי יפה בירושלים? שניהם. אז למה אתה אף פעם לא אומר לי את זה?